יכול ללכת. לחיים. דברי תורה, קודם כל ברשות הרב, דברי תורה מדהימים. ברשות הרב, השם הרשנו שיש לנו רבי כזה, ברוך השם, זכינו דברי תורה חזקים. אמן. לעילוי נשמת קמי בת קרין, השם ינקום דמה, נשמתה בגן אמן. קודם כל, השם שלה מאוד מיוחד, השם קמי, וגם הפרשה שהיא נפטרה, שנלקחה מאיתנו, זה פרשת בראשית, ראש חודש, איזה ראש חודש זה היה? ראש חודש תשרי. פרשת בראשית, ויש שתי דברים שבפרשה קשור אליה, בפרשת בראשית ובפרשה היום שזה פרשת תולדות. נתחיל בסיפור קטן של הרבי מלובביץ'. בא אליו פעם אחת בן אדם אחד שעבר הרבה רבנים בארץ ולא הצליח למצוא תשובה לשאלה שלו. הוא בא לרבי ואמר לו, הרבי, אני חי באילת, אין לי קברי צדיקים באילת, הרבה אנשים הולכים למירון, הולכים לצפת, הולכים לארי הקדוש, ואני לא מסוגל לנסוע 4-5 שעות. הלכתי להרבה רבנים בארץ, לא יכלתי לקבל תשובה. הרבי היה לו תשובות קצרות מאוד. הרבי אמר לו, מה, אתה לא מוצא קברי צדיקים באילת? לך לחלקה צבאית, תמצא שם הרבה צדיקים. שהרבי מתכוון שכל חייל שהלך על קידוש השם, כל חייל שהלך, הרב פינטו שיחיה הוא אמר לפני כמה זמן בשיעור שהצדיק, כל הקדושה שלו, כל התורה שלו, זה נמצא ליד הקבר שלו. ובגלל זה רבנו הקדוש רבי נחמן מפגה היה הולך מיילים על גבי מיילים לזקנו, לסבא שלו, לבעל שם טוב, להתפלל שם, ובגלל שהוא היה מתבודד ומתפלל על הקבר של רבי ישראל בעל שם טוב בן שרה, הוא קיבל אורות גבוהים. אז בן אדם שהולך לקבר של צדיק, רבי שמעון, הארי הקדוש, הוא מקבל אורות. אז הרבי אמר, אתה רוצה לקבל אורות של צדיקים, אתה רוצה להשתתח לחלקה צבאית, כל חייל שנהרג על קידוש השם, זה צדיק קדוש. אז נגיד דבר אחד, קודם כל, השם קמי, זה בהשגחה פרטית, עברתי פה הרבה תיקונים וראיתי הרבה סרטונים מאז שזה קרה. קודם כל, השם שלה זה בגימטריה 161, מתחיל ק"א מ', שזה 141, זה גימטריה צאן, וצאן זה צבי אריה נשר, וצאן זה גם גימטריה אמיץ. היא הייתה מאוד אמיצה, ויש לה י' בשם, שזה פעמיים שם השם, וזה גימטריה 161. יוסף זה גימטריה 156, שזה 3 פעמים אליהו. ציון זה גימטריה יוסף, מציון תצא תורה. אז השם שלה יוסף יוסף השם עליכם 1000 פעמים. בזכות כאלה אנשים יוסף השם עליכם 1000 פעמים. בזכות כאלה צדיקות. זה לא גבר שהלך למלחמה, זה אישה שלקחה את עצמה והיא הייתה אמיצה, שזה צאן. אנחנו נקשר את זה עוד שנייה לפרשה. ואני ראיתי סרטונים שלה, ובאמת היא הייתה אמיצה. יש סרטון שהיא שמה את הקסדה, היא עושה ככה, היא הייתה מוכנה. לחיים. הנה, עכשיו פגע לי בכוס, איך שאמרתי את זה, בום, הביא לה את הכוס. ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן. 156 זה יוסף ועוד יוסף עליכם 1000 פעמים. אז היא הייתה אמיצה, וגם היה לה חיוך מדהים. חיוך, המילה חיוך זה גימטריה 44, שזה גימטריה יגאל, זה גימטריה ילד, וזה גימטריה אבא ואמא. חיוך, המילה חיוך מורכבת מחי, שזה 18, חיות, ו-26, שזה שם השם. כשאתה מחייך לעולם, אתה מביא חיות ומביא את שם השם. וגם ראיתי שהיא מאוד נחמדה. נחמד זה גימטריה 102, זה גימטריה אמונה. אתה רוצה לזכות לאמונה בחיים, תהיה נחמד. מה זה נחמד? זה נוח, שזה נון ח', שזה חן, 58, ומ"ד זה חיוך, זה 102, זה אמונה. אז ראיתי שבזכות השמחה שלה, לפי הסרטונים, ובזכות החיוך שלה, היא זכתה להתחתן עם הקדוש ברוך הוא ולעלות מעלה בגנזי מרומים, שהארי הקדוש, רבי יצחק לורי אשכנזי, מעיד על עצמו שהוא לא זכה להיות הארי הקדוש, אלא בזכות זה שהוא שמח בכל מצווה. אין דברים כאלה, כמו בן אדם עכשיו ילך יזכה בלוטו $200 מיליון, הוא שמח ככה בזה שהוא מצליח להניח תפילין ליהודים. אז נגיד משהו קטן על הפרשה, פרשת בראשית. הרבה אנשים שואלים את הקדוש ברוך הוא שאלות, למה זה קרה, למה זה? עומד אחד התלמידי הבעל שם טוב הקדוש, שהפסוק הראשון בתורה, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, קודם כל יש בו 28 אותיות. 28 זה גימטריה הכוח, וזה גימטריה הזוי, וזה גימטריה כאב. סליחה, 28 זה כוח, וזה גימטריה הזוי, וזה גימטריה כאב. כאב הוא הזוי, אין באמת כאב. הכאב זה הכוח שלך. ויש פה 28 מילים, שזה גם גימטריה כוח, ואומרים בראשית ברא אלוהים עת זה א' ב', כולם יודעים את הרמז, עת זה א' ב' של האותיות, אבל יש גם, אני גיליתי לפני 1.5 שנה, נסעתי לווגאס באוטובוס, גיליתי בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, הראשי תיבות של הפסוק, זה גם עולה ב-22. ב', א', א', ה', ו', ה', זה 22, אז כבר בראשי תיבות של הפסוק יש רמז ל-22. 22 זה גימטריה יחד, שזה 22 אותיות, וזה גימטריה אבא חי.
כשעם ישראל ביחד עוד אבינו חי. אז זה דבר ראשון בבראשית. דבר שני בבראשית כתוב היקע. בא בן איש חי הקדוש, רבי יוסף חיים, שזה גימרתי הדרך, 224 זה גימרתי הזריז, והמילה זריז יש בה י' זין זר, שזה סוד, ואור, וי' זין שזה טוב. המילה זריז זה 224. בא בן איש חי, אבא שלו שואל אותו, ילד בן 4, תגיד, מה זה היקע? מה זה היקע? הבן איש חי קם בשולחן שבת, אומר לו, היקע, אני יודע כל הנסתרות. מה אתם שואלים שאלות על הקדוש ברוך הוא? אני יודע כל הנסתרות. באו לאלתר רבי, האדמו"ר הזקן, פעם אחד הגוי, הסוער, יימח שמו ושם זכרו, אמר לו, אתה והתורה שלך, איך בורא עולם אומר היקע? מה, הוא לא יודע איפה האדם הראשון? אמר לו, האלתר רבי, היקע, זה הבורא עולם בא לכל יהודי כל יום ושואל אותו היקע. איפה אתה בעבודת השם שלך? איפה אתה בקדושה שלך? כל אחד בא ועושה דברים. טוב, אז נסיים בראשית, ונעבור לפרשה של השבוע, ובזה נסיים. פרשת השבוע זה פרשת תולדות. בפרשת תולדות כתוב, איפה זה כתוב? היגש אישה פי נשיקה. בא יצחק, מברך את יעקב, בברכות של הברכות שיצחק מברך. בא יעקב, עושה מרמה כביכול, במרמה זה בחוכמה. אמא שלו רבקה אומרת שבזכותה כולנו פה, תודה רבה. שבזכות רבקה כולנו פה, רבקה אומרת ליעקב, לך לצון תביא לי 2 גדים. זה עוד רמז לקמי. צון, השם שלה מתחיל, אמרתי להם, קופו א' מ', שזה גם גימרתי אליק וגימרתי אסף. אסף, השם, את חרפתי, שזה גם קשור ליוסף. אז בפסוק הזה, לך לצון תביא לי 2 גדים. רבקה אומרת ליעקב, לך לצון תביא לי 2 גדים. מה, יעקב לא יודע מאיפה להביא 2 גדים? רמי עכשיו אומר לי, איך תביא 2 קולו? הוא לא אומר לי פאבליק, שאני יודע. לא, אומר רבן איש חי, צאן זה צבי אריה נשר. צבי זה גימרתי האמונה, דרך אגב 102. לך כצבי אריה כנשר, מהר תעשה את המצווה. אז בא יעקב, הנה פה מסיים על החומש, מסיים בסיפור כמה וסיימתי. אז בא יעקב לאבא שלו, אבא שלו אומר לו, ויקרא יעקב את זרעם ישוב ויאמר כל יעקב, הנה אומר לו, ויאמר לב יצחק, גשנה ושק לבני, בוא תביא לי נשיקה. וישק לו וירח את ריח בגדיו, ויברכהו ויאמר ראה ריח בני כריח השדה אשר ברכהו השם. איך יכול להיות שהוא אומר לו ריח השדה, ריח ניחוח מבגדי עזים? זה הריח הכי מאפן סליחה על הביטוי, אפשר להראות בדברי תורה שם. אלא המדרש מנקה את המילים אחרת. אל תקרא בגדיו אלא בוגדיו. אך הבוגדים שלך של עם ישראל, הרשעים של עם ישראל. אנחנו רואים עכשיו במלחמה דברים קורים, זה פה שם, אנשים, שני לוק, זה. היא באה מסרה נפש יותר צדיקה מכולם. שני זה גם אותיות ישן, ולוק זה, תראה, הלוק הישן שלי, הלוק החדש שלה זה במראה מרומים. סיפור הקטן נספר, זה סיפרו לרב שלי, בא אחד לרב גנב. גם היום חשבתי על המילה גנב, זה גימרתי הכל, 55. גנב הוא לוקח הכל. אין גנב שבא לוקח $2,000, גונב ואומר רגע נשאיר 200 שיהיה לו לארוחת בוקר, לשקשוקה של רמי, אין דבר כזה, גנב לוקח הכל. בא גנב לרבי שלי, ולזה נסיים בסיפור האחרון הזה, אמר לו בוא, אני רוצה לתת לך מעשרות מהגנבות. הרב שלי אמר לו, ברוך השם לא צריך מעשרות. אז הגנב אמר, אני אספר לך סיפור. יום אחד נכנסתי בחולון, לגנוב באיזה פעולה, נכנסתי לבית, באתי לגנוב את כל הבית, פתאום ראיתי תמונה של הבבא סאלי מסתכל עליי, הוא היה מרוקאי. אמר, הבבא סאלי מסתכל עליי, הרגשתי לא נעים, לא יכלתי לגנוב. לא יכלתי לגנוב, אז מה הוא עשה? הפך את התמונה והמשיך לגנוב. אומר, הבבא סאלי לא מסתכל עליי, אוי האיש הזה. מספר לו לא חבר שלו, חבר שלו בא, נכנס לבית, תגיד לי, מה, התמונה של הבבא סאלי אתה מפחד ומהשם מעצמו אתה לא מפחד, כתוב לו תגנוב, איך אתה גונב מצייר יהודי. אבל גם הגנב הכי שפל, עוד חבר שלו בא, נכנס לבית, לא השאיר ציפית, לא השאיר כרית, שלום שלום רות המואביה. שלום, תודה. אז לא השאיר כרית, לא השאיר ציפית, לא השאיר שום דבר, נכנס, גנב, זה הכל, גנב את כל הבית. הגיע לספרי קודש, ספרי תורה חומשים, נשק, שם בצד כל הברכות, תהילים, המשיך לחפש. איך יכול להיות? אתה גנב, אבל גם הגנב הזה, ברגע הכי כל הספרים של הגיהנם, של הגיאוגרפיה, של המתמטיקה, מה שמלמדים בבית ספר של הרשעים זרק. הגיע לספרי קודש, לא העיז. שם בצד, הזיז בצד, זה המשיך לגנוב. למה? כי גם הגנב הכי שפל, וגם הגנב הכי למטה שיש, מתעורר בו הניצוץ האלוקי, כמו שאומר האלתר רבי הקדוש בספר התניא, שבורי עמי ארצות והפשוטים שבפשוטים יכולים למסור את נפשם על מצווה קלה כבחמורה ברגע שמתנוצץ החלק אלוקא ממעל שלהם. והיהודי הזה, כמו שפני מנחם מגור ביום האחרון לפני שהוא נפטר בשבת קודש 10,000 אנשים היו שם, הוא אמר שבמסכת סוטה, כתוב בסוטה שהכהן הגדול צריך להפשיט את הסוטה, לפרום את בגדי עד ליבה.
כל תפקיד של כל רב, הרב דניאל, הרב ההוא, הרב שהיינו, הרב באש, כל מרא דאתרא צריך לקחת את הסוטה בקלקולה, לקחת את היהודי הכי סוטה ולפשוט עוד בגד ועוד בגד ועוד בגד עד שמגיע ללב של היהודי, כי בלב של היהודי הוא רוצה רק לעבוד את הקדוש ברוך הוא. ודבר אחרון שאני אגיד, בעם ישראל אין דברים כאלה, בני ברק צדיקים, חולון רשעים, בת ים על הפנים, גבעת שמואל עבריינים. לא היו אף פעם הפילוגים האלה ימני ושמאלי, וזה גם לא יהיה. כי יהודי זה יהודי, אפילו אם לובש בגדי עשיו, אפילו אם יוצא ממנו ריח של עשיו, בפנים הוא ישתם, יושב אוהלים יעקב, יחי מלך המשיח לעילוי נשמת, החיילת הגיבורה הצדיקה בזכות נשים צדקניות, הגענו ועתיד לגאל, כמה עוד קרינו אוהבים אותך, איתנו תמיד, יחי מלך המשיח.